שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק באורך המובנה של מערכת מודל, זהו האורך המובנה, ובסרגל הכלים השלישי הנוסף, ונתמקד הפעם בתבניות עיצוב, בצלמית, כפתור, סמל של תבניות עיצוב. תבניות עיצוב מאפשרות לנו להזין תוכן שהוגדר מראש בצורה מיידית לתוך האורך. התוכן מוגדר ברמה מערכתית. שימו לב, אני מקליק על הכפתור, לפי החלון חדש. יש לבחור תבנית מתוך התבניות הקיימות. למשל, בחרתי בתבנית הזו. תופיע לי איזושהי טבלה, אני יכול לבחור בתבנית אחרת, תופיע טבלה אחרת. בהנחה שאני מעוניין בטבלה והיא שימושית עבורי, אני בוחר בשיבוץ תבנית זו. שימו לב, היא מיד מועתקת לתוך האורך וניתן להשתמש בה. כמובן, אפשר לבחור תבנית אחרת, את הטבלה הזו. גם היא תועתק מיד לאורך. למעשה כל דבר שנבחר יועתק מיד לאורך. אתם יכולים לראות רשימת מילים, מיומנויות של בלום פשוטות, מיומנויות עסק, תמונה כלשהי שהחלטנו שהיא יכולה להיות שימושית, טבלת השלמה, יכולה לעזור כמכוון במצבים מסוימים. שיבוץ תבנית, שימו לב, הטבלה מיד מועתקת. כמובן שאם יש לכם רעיונות לכל מיני תוספים, תבניות מוצלחות שהייתם רוצים להשתמש בהן, שיהיו זמינות מערכתית לכל המרצים, אנא צרו קשר עם מנהל המערכת, הוא יעתיק את התבנית שהעברתם אליו ויזין אותה אל תוך מאגר התבניות הקיים. מאותו רגע התבנית תהיה זמינה לכם ולשאר המרצים בכפתור הזה. בברכה ובהצלחה.